ב-30 בספטמבר 1924, השבוע לפני 90 שנה, הוקמה תנועת הנוער הארץ ישראלית, הנוער העובד. היא הוקמה על ידי בני נוער עובדים שהתאגדו במטרה להגן על עבודתם וזכויותיהם. באותם ימים, טרום הקמת מדינת ישראל, לא היה חוק המגן על הנוער בעבודתו, ואף גוף לא דאג לילדים, חלקם בני פחות מ-10, שעבדו ימים ארוכים במטרה לעזור בפרנסת הבית. בכל המועד סוכות, שנת 1924, התכנסו 35 נציגים של נערים עובדים מתל אביב, פתח תקווה, כפר סבא וחיפה. אלה ייצגו 150 נערים עובדים מכל הארץ. לאחר פגישה זו הצטרפו נערים ונערות נוספים והתנועה גדלה. בין המדריכים בנוער העובד היה המדריך שמעון פרס, נשיא המדינה לשעבר. חניכי הנוער העובד החלו לפעול למען זכויותיהם. ארגנו שביתות והפגנות, נאבקו מול ממשלת המנדט הבריטי על קיצורי יום העבודה לילדים ולנוער ודרשו העלאת שכר. הסתדרות הנוער העובד הוקמה מלכתחילה על ידי נערים עובדים ולמענם, אולם מתחילת דרכה שאף להגד בתוכה גם נערים לומדים ובעיקר בני פועלים. עבודת נוער לא הייתה השאיפה, אלא נוצרה מכורח המציאות, והתנועה קיבלה ליצור חברה בה בני נוער יוכלו ללמוד ולא יזרקו לשוק העבודה. בשנת 1959 התאחדה תנועת הנוער העובד עם התנועה המאוחדת, ויחד הן הקימו את תנועת הנוער העובד והלומד. על דגלן הן חרטו את הסיסמה, ביתנו פתוח לכל נער ונערה.